על התקווה, חם, כולנו מזיעים, סוף אוגוסט, אבל המציאות ממשיכה קדימה. בחירות המוניציפליות יוצאות לדרך. ב-31 לעשירי אנחנו בתור גוש אחד הולכים לעשות מהפך בכל הערים בישראל. ויש כמה תאריכים שהם קריטיים והראשון בהם הוא מחר. ב-24 לשמיני אחרי הצהריים נגמר הרישום לתפקיד הכי חשוב שיש לנו לעשות. והוא בשכר. מזכיר ועדת הקלפי. אתם משתפים את הסרט הזה בכל קבוצה בוואטסאפ. יש לנו 24 שעות. יש לינק, אתם נכנסים, אם זה לא עובד אתם מחליפים דפדפן ואתם נרשמים להיות מזכירי ועדת קלפי. מספר 2. לשנות כתובות. יש לנו 3 שבועות, סטודנטים, אנשים שעברו דירה, אנשים ששכחו מזמן לשנות כתובת. התאריך לסיום שינוי הכתובת לבחירות המוניציפליות הוא ה-14/9. אפשר לעשות את זה אונליין, אנחנו שמים לינק בפוסט. מי שצריך לשנות כתובת מעביר את הכתובת שלו למקום המגורים שלו. דבר השלישי, המחאה יוצאת ומתחילה לעבוד בבחירות המוניציפליות. אנחנו צריכים להתחיל לאגור מתנדבים שמוכנים ב-31 לעשירי, יום שלישי, יום שבתון, לעבוד בכל המדינה ולעזור בבחירות המקומיות. בחירות הארציות היו יותר מדי רשימות, נפלנו ביותר מדי מקומות. בבחירות האלה המחאה תעזור לכל הגוש להתאחד. יש פה לינק, טופס הרשמה, אתם רושמים שם באיזה עיר אתם גרים, איך אתם מוכנים לעזור, בכמה שעות, ובתור גוש אחד נלך ונכבוש כל עיר בישראל, ביחד ננצח. תודה רבה.